בוא נפתור בקצרה שאלה בהסתברות, זה ברמה של 5 יחידות, הקישור השאלה למטה, בואו נתחיל. זה קצרים, אני קורא לסרטונים האלה קצרים, זה משהו קצר, חלק מבגרויות וחלק זה בגרות מעובדת. בקד יש מספר זוגי של כדורים, הממוספרים בסדר עולה 1, 2, 3, 4, 5, המספרים הטבעיים. מוציאים באקראי כדור מהקד ורושמים את המספר שעל הכדור. מחזירים אותו לקד ולאחר מכן שוב מוציאים באקראי כדור מהקד ורושמים את המספר שעליו. אחד, מצא את ההסתברות שמכפלת שני המספרים שנרשמו היא זוגית. בואו נתחיל מהמשחק. יש לנו כמות מסוימת של כדורים, אבל ידוע שזה מספר זוגי. אז שימו לב שבאמת בשאלה הזו לא אמרו לנו כמה כדורים יש. לא אמרו. אבל אם יש לנו מספר זוגי של כדורים, נניח 10, תמיד זה יהיה 5. זה יהיה רשום עליהם מספר זוגי, והחמישה יהיה רשום עליהם מספר אי-זוגי. זה לא משנה. כל עוד יש לנו מספר זוגי של כדורים, יהיה חצי כתוב עליהם מספר אי-זוגי, וחצי כתוב עליהם מספר זוגי. זה מה שמעניין אותנו כרגע. למה? כי רוצים שהמכפלה תהיה זוגית. אז אנחנו צריכים לדעת כמה כדורים כתוב עליהם מספר אי-זוגי, וכמה כדורים כתוב עליהם מספר זוגי. אז כל עוד מספר הכדורים הוא זוגי, לא מעניין אותנו כמה כדורים יש. ההסתברות להוציא כדור שרשום עליו מספר זוגי זה חצי, וההסתברות להוציא כדור שרשום עליו אי זוגי זה גם חצי, כי זה שווה. ברגע שיש מספר זוגי של כדורים זה שווה. אז אני בא להוציא כדור, יש לי אפשרות להוציא כדור שרשום עליו מספר זוגי או כדור שרשום עליו מספר אי זוגי. מה ההסתברות אמרנו? חצי. בונים את הקומה השנייה, זה משקף את ההוצאה השנייה. גם פה, מה אני יכול להוציא? כדור שרשום עליו זוגי וכדור שרשום עליו אי זוגי. מספר זוגי רשום עליו או מספר אי זוגי רשום עליו. אני פה, לפני ההוצאה השנייה. מה ההסתברות שאני אוציא? שימו לב, החזירו את הכדור. החזירו את הכדור לזה. לקד, הרבבו ועוד פעם הוציאו. מה ההסתברות שיצא לי כדור זוגי? שאני אומר כדור זוגי, הכוונה שרשום עליו מספר זוגי. עדיין חצי. כי יש לנו חצי מהכדורים. עם מספר זוגי וחצי מהכדורים עם מספר אי-זוגי. כנ"ל פה, זה גם שקף הוצאה. הוצאה שנייה. בסדר? זוגי יצא לנו פעם ראשונה וזוגי פעם שנייה. זוגי פעם ראשונה, אי-זוגי בפעם השנייה וכו'. זה מה שמשקפים הענפים. מצא את ההסתברות שמכפלת שני המספרים היא זוגית. מתי המכפלה של שני מספרים? אנחנו מדברים על מספרים טבעיים, לא שברים. שני מספרים. שאני אומר טבעיים זה 1, 2, 3, 4, 5 וכו'. מתי המכפלה תהיה זוגית, נכון? אמרו זוגית. אז כל פעם שכופלים במספר זוגי זה חייב להיות זוגי. זוגי כפול זוגי זה זוגי. זה לא משנה, זוגי כפול אי זוגי זה זוגי, כי כל עוד כפלנו אותו בזוגי אז זה יהיה זוגי. אי זוגי כפול זוגי זה יהיה זוגי. לעומת זאת אי זוגי כפול אי זוגי זה ייתן לנו מספר אי זוגי. 3 כפול 3 זה 9. 5 כפול 5, 25, 7 כפול 7, 49, 3 כפול 7, 21, תמיד זה ייתן מספר אי-זוגי. אז בעצם אומרים לנו מה ההסתברות שייצא מספר זוגי, אז אנחנו צריכים לעשות חצי כפול חצי, אני ארשום את זה, חצי כפול חצי, ועוד חצי כפול חצי, ועוד חצי כפול חצי. תעשו את החישוב, זה ייצא בסדר, זה ייצא בסדר. אבל אני רוצה להראות לכם שכל פעם שהם מבקשים ממני הרבה ענפים לחשב, אז לפעמים אפשר לבוא מהסוף. מה הכוונה לבוא מהסוף? אם אנחנו נעשה את כל הענפים האלה, את זה ואת זה ואת זה ואת זה, יצא לנו אחד. בעצם כשמסכמים את כל העץ הזה יוצא אחד. למה? כי זה כל האפשרויות שיכולות להיות. זוגי, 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 אי זוגי, אי זוגי, זוגי, אי זוגי, אי זוגי. זה ייתן לאחד. אז במקום לעשות הענף הזה ועוד הענף הזה ועוד הענף הזה, אפשר לעשות כל העץ, שזה אחד, פחות מה שלא רוצים. פחות מה שלא רוצים, זה. אי זוגי ואי זוגי. פחות חצי, אני ארשום את זה ככה, כפול חצי. זה חצי בחזקת 2. עוד פעם, להקשיב טוב, אחד זה כל האפשרויות, אתם רוצים. פחות. אתם לא רוצים את האי זוגי, אי זוגי. אז נעשה אחד פחות אי זוגי כפול אי זוגי. אחד פחות הענף הזה. זה יוצא אחד פחות רבע,
שזה שלושה רבעים. אז במקום לעשות את זה, שזה גם בסדר, אפשר לעשות אחד פחות. וההסבר הזה יעזור לנו בשתיים. שימו לב, מוציאים, קודם הוצאנו שני כדורים. עכשיו אומרים, מוציאים מהקד K כדורים. K, מספר לא ידוע של כדורים. בכל פעם שמוצאים את הכדור, רושמים את המספר שעליו ומחזירים אותו לקד, מחזירים. הבא באמצעות K, את ההסתברות שמכפלת כל המספרים שנרשמו היא זוגית. אז בעצם אני יכול לעשות עץ עם אין סוף, נכון? אין סוף ענפים, כי יש לי K, ואני לא יודע כמה זה K. אבל מהתרגיל הקודם, הסעיף הקודם, אני הבנתי שתמיד זה יהיה זוגי, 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 לא משנה, זה הכל. הם ירצו את הכל, הם ירצו את כל העץ, לא משנה שיהיה K פעמים, K קומות, לא חשוב כמה. תמיד ירצו את הכל חוץ מהענף של האי-זוגי. חוץ מהענף של האי-זוגי. אז בעצם אנחנו נעשה אחד פחות. כמה פעמים יש לנו אי-זוגי? אי-זוגי, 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 אי-זוגי. K פעמים. אתם רוצים את הכל, את כל הענפים, כי פה זה מכפלה של זוגי בכל, לא משנה במה יהיה, זה כבר זוגי. אי זוגי וזוגי, זה יהיה כבר לא משנה. זה כבר יצא זוגי. אתם רוצים את הכל, רק לא את הענף שכולם שמה אי זוגיים. כי אי זוגי, כפול אי זוגי, כפול אי זוגי, כפול אי זוגי, זה תמיד יהיה אי זוגי. ברגע שנכנס זוגי, זהו. אז אתם רוצים את כל העץ פחות האי זוגי. כמה פעמים מופיע לנו אי זוגי? K פעמים, כי זה K הוצאות. אז אתם רוצים אחד, וכל אחד כזה זה חצי, אחד פחות, חצי, כפול חצי, כפול חצי, כפול חצי, כמה פעמים? K פעמים. אז כופלים את חצי כפול עצמו K פעמים, זה חצי בחזקת K. אז ההסתברות שיצא לנו מספר זוגי, אם אנחנו עשינו K הוצאות, שימו לב, אנחנו לא יודעים כמה הוצאות, K הוצאות, זה 1 מינוס חצי בחזקת K. זאת אומרת, שאם נוציא 10 פעמים, נעשה את המשחק הזה. מוציאים, רושמים, מוציאים, רושמים, מוציאים, רושמים, מחזירים, כמובן כל פעם. אז זה יהיה 1 מינוס חצי בחזקת 10. זה ההסתברות שיצא לנו מספר זוגי. זהו, זה הכל חברים. שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.